אז קודם כל נתחיל מזה שנראה לכם, כיוונו לדעת גדולים, ובשבוע שעבר במוסף הנדלן של גלובס, הוקדשה כתבה גדולה למשהו שהם קראו תוכנית אם, והכתבת הילית ינאי לויזון כתבה, התכנון האורבני ברחבי העולם מתחיל להתבונן דרך העיניים של נשים ואימהות, לרגל יום האישה הבינלאומי, כיצד מתכננים ערים שמתאימות לנשים וטובות בעצם לכולנו. ואני חשבתי שאני המצאתי את הנוסחה הזאת, שכאילו מה שטוב לנשים טוב לבני אדם. הייתי בטוחה שזו המצאה שלי, כמובן שלא. עוד בשנות ה-80 התחלתי לחשוב על זה כשהתפרסם מחקר מאוד מעניין של פרופסור ארזה צ'רצ'מן מהטכניון, והיא דיברה על כך בפעם הראשונה, עוד לא דיברו כל כך לא על תכנון בארץ, לא על תכנון עירוני בארץ, ולא דיברו על, לא בשפה שאנחנו מדברים היום, ולא כל כך על חשיבה פמיניסטית, על חשיבה של נשים וחשיבה מגדרית כחלק מתכנון חיינו לטווח ארוך. ואז הצ'רצ'מן דיברה על כך שהמעבר לתרבות הפרברים, לזה שהחלום הזה על וילה עם גג אדום, היה חלום, ואני חושבת שעד היום הרבה מאוד מתכננים מדברים על זה, או אנשים שאנחנו שמדברים על עירוניות, מדברים על כך שבעצם המעמד הבינוני, כל מה שהוא חולם זה בית עם גינה, שני ילדים, שלושה, כלב, קהילה קטנה, זה חלום אמריקאי של שנות ה-60, ועל זה אמרה ארזה צ'רצ'מן אמרה אז, רבותיי, החלום האמריקאי הזה, שפלש או שחלחל אלינו, ונעשה חלק מהתרבות שלנו, פוגע בצורה קשה מאוד בנשים, זה לרעת הנשים. אני אתן יותר לדוברות שנמצאות כאן לדבר ולהסביר את הדברים האלה, למה זה רע לנשים, מה זה אומר בעצם שזה רע לנשים, אבל זאת הייתה אולי האמירה הראשונה, הפעם הראשונה, שאדם או חוקרת שעוסקת בעירוניות, עוסקת בתכנון, מתוך הטכניון, דיברה על העניין המגדרי והחברתי, זה רע לנשים, היא אמרה, מפני שאורח החיים שהפרבר הזה מחייב, זה אומר שהבעלים בדרך כלל יוצאים ב-6-7 בבוקר, נוסעים לעבודה בעיר, כי הרי בפרברים אין מקומות עבודה, ואז מקום העבודה הוא רחוק, הם נוסעים, בארצות הברית תמיד היו רואים בכל הסרטים האמריקאים, נמצאים, יוצאים בבוקר, שם זה בדרך כלל היה ברכבת פרברית, או במכונית, שזה היה עוד יותר גרוע, במכונית האמריקאית הענקית, והאישה נשארת עם הילדים בבית, מהבוקר עד הלילה, הבעל חוזר מאוחר, גם כי תרבות העבודה, שאנחנו גם אותה אימצנו, שצריך לעבוד עד נורא מאוחר, אחרת אין לך מקום בעבודה, ואז בעצם נשארת היחידה המשפחתית הזאת, כמעט אם חד-הורית, ומכיוון שזה לא עיר, ואין תחבורה ציבורית, והכל מבוסס רכב, והכל מבוסס על וילות ובתים נפרדים, וצריך להגיע לכל מקום במכונית, אז מה עושות הנשים? כל הזמן מסיעות ילדים לחוגים, מסיעות אותם לחברים, אין בעצם חיים. ובעצם, והנזק הגדול, ואני מניחה שאחר כך יורחב על זה הדיבור, הנזק הגדול ביותר הוא שאנשים האלה מאוד לא חופשיות, הן מאוד לא חופשיות, לא לפתח קריירה, לא, מקום העבודה, אם הן גם רוצות לעבוד, ובעיקר בישראל, דרך אגב זה עוד יותר חמור, כי יום הלימודים הוא קצר, אז הן לא יכולות לעבוד, בוודאי בפרברים אין עבודה וכו'. כדי להתחיל את הדיון היום, אני רוצה להציע קומה נוספת לתזה ההיא של ארזה צ'רצ'מן, והקומה הנוספת היא שהחלום התחלף. החלום של רובנו היום איננו כבר בית עם גינה וכולי, קודם כל מפני שרובנו לא יכולים בכלל להגיע לדבר הזה, אבל גם מפני שגם תושבי הערים
ואנשים שרוצים ליהנות מהיתרונות של עיר, החליפו את החלום הזה במשהו שהוא הרבה הרבה יותר נפוץ היום, ושגם הקבלנים וכוחות השוק, מה שכרגיל קובע, מציעים יותר, וזה, אנחנו קוראים לזה ראשון לציון מערב בשם קוד. דברים דומים, חשובים לא פחות מגלובס, יושבים בפתח תקווה. מי שמכיר את ההתרחבויות האלה באמת של ראשון לציון, של פתח תקווה, של כפר סבא, של הוד השרון, של רעננה, אתם תראו מה קורה בעצם. נוצרו ערים חדשות. על יד הערים הקיימות נוצרה עיר שהיא כאילו חלק מן העיר עצמה, אבל היא עיר שינה. הדבר החדש הוא דירה של 3-4 חדרים, 5 חדרים, שתי חניות, כי הרי גם שם אין תחבורה ציבורית, ממד, כמובן, ממד גדול, שהוא גם נהיה חדר ילדים או משהו כזה, וזה הדבר החדש שבעצם בעינינו בונה או יוצר את הנוף העירוני החדש של מדינת ישראל באופן מאוד מאוד בעייתי. ועכשיו אנחנו חוזרים לעניין העיקרי שעליו אנחנו מדברים היום, הוא מאוד בעייתי כמובן לנשים, הרבה יותר לגברים, ולכן בעצם גם למשפחה, לכן לבני אדם. את לא רק התמודדת לראשות העיר, את בעצם ממשיכה לעשות כל הזמן עבודה שלא רק קשורה בתכנון ערים, אלא קשורה לעניין הזה, למרחב שבין התכנון לבין בני אדם, לבין תושבי העיר. איפה את רואה את הדבר הזה, את הבעייתיות לנשים בעיר, בערים הישראליות? בסדר, ערב טוב, תודה רבה. אז אני אתחיל, לא התכוונתי להתחיל מזה, אבל אני אספר שליד השכונה שלי בנו שכונה חדשה, בדיוק אותו סטייל של ראשון. אצלנו יש הרבה, יש אצלנו בעיר תוכנית להקים 5 או 6 שכונות שינה חדשות כאלה, כשכל לב העיר, המרכז ההיסטורי היפהפה, וסליחה שאני מתגעה עכשיו, אבל דעתי הוא הכי יפה שיש בארץ, פשוט מתפורר, ננטש, נהיה יותר עני ויותר מרוקן. ואז אני אספר לכם שאני גרה שכונה אחת ליד שכונה חדשה כזאת, שנחשבת מי יודע מה, והבן הצעיר שלי לומד בבית ספר עם הרבה ילדים מהשכונה החדשה הזו, ויש לו הרבה מאוד חברים, ואני כמעט כל הרצאה או כל מפגש שיש לי עם תושבים, אני מדברת על השכונה הזו כמו על שכונות אחרות, ומספרת על חוויה שלי של גידול ילדים. הבן שלי הולך לחברים שלו, ואני שואלת אותם, מה עשיתם היום אחר הצהריים? הם לא עשו כלום, הם ישבו בבית, מול הפלייסטיישן ומול הזה, למה? כי אין לי פה תמונות להראות לכם, אבל כל הרחובות זה פשוט מפרצים של מגרשי חנייה, ועוד מגרשי חנייה ועוד מגרשי חנייה. עכשיו נכון, יש איזשהו פארק בקצה, גן שעשועים קטן בקצה של השכונה, שהוא לכשעצמו די משעמם, אבל נניח שכן הם רצו להגיע לשם, ילדים קטנים בגילים של 6, 7, 8, אפילו יותר מזה, לא נעים ללכת, מפחיד ללכת, האימהות לא נותנות להם ללכת, ואני רואה איך גדלים, גדל דור שלם של ילדים לא עצמאים, הם לא יודעים להתנהל ברחובות, הם לא יודעים לצאת לרחובות. אני נתתי הרצאה לפני בערך חודש באוניברסיטת חיפה, וחיפשתי תמונות של ילדים משחקים ברחובות, ואתם לא, תעשו גוגל, ילדים ברחובות, ואתם תגלו שרוב התמונות זה שחור לבן. כשאני מסבירה לאנשים שזה לא, זה בסדר שיש פלייסטיישן, אני לא נגד, אבל כשאי אפשר לצאת החוצה, כשלא מרגישים בטוחים, כשהאימהות דואגות, ולא, לא, חכה עוד, אל תצא, אני אקפיץ אותך, אני צריכה לצאת עוד חצי שעה ממילא, לעשות ככה, לעשות זה, אז אני אקפיץ אתכם לפה, אני אקפיץ אתכם לשם, ובעצם הילדים יושבים כלואים, ודור אחר לגמרי הולך וגדל לנגד עינינו, ואני לא חושבת שאנחנו אפילו מבינים את ההשלכות שיש. אני רואה את זה בתור אימא, וזה משהו שהוא מאוד מציק לי, ויותר מטריד אותי שהעיר שלי מקדמת שכונות כאלה עוד ועוד ועוד ועוד, ואין, אז זו תאווה שלא נגמרת. ומצד שני, אנחנו מסתכלים על כל השכונות הוותיקות הנפלאות. אתמול הייתי במפגש פינוי-בינוי של שכונה עם מאמץ סוציו-אקונומי מאוד נמוך,
אבל שכונה עם חיי רחוב, עם איזושהי אווירה אחרת לגמרי, אז כמובן שמגיעים המתכננים ומראים איך הולכים לגלח את כל הבניינים האלה ולהקים מגדלים, עם מגרשי חניה. בלי חיי רחוב, בלי חיי עיר, בלי שום שירותים קהילתיים, בלי שום דבר, פשוט שיממון אחד גדול. אז אני בעצמי, כמה מילים רק באמת על עצמי, לימדתי הרבה מאוד שנים בטכניון ובאוניברסיטת תל אביב, תכנון ערים, אולי אחר כך אני אספר, תראי איך את מכוונת את זה, אבל אני רוצה קצת לספר על מה שצ'רצ'מן סיפרה על הפרברים, ולספר לכם על הקשר שהוא בלתי ניתן בכלל לפירוק בין ההתפתחות של מעמד האישה והתפתחות הערים. אי אפשר לתאר אפילו כמה הערים השפיעו על אנשים, וכמה אנשים משפיעות על הערים. ופה אולי זה זמן טוב, אני לימדתי בטכניון המון שנים תכנון עירוני, ובכל הרצאה שנתתי, קורסים כבדים וחשובים, מרכזיים, ובכל הרצאה שנתתי היו לי 5-10 דקות שדיברתי על הקשר של אותו פרק לנשים. אני בסוף הקורס האחרון קיבלתי, תמיד ביקשתי משוב מסטודנטים, אז סטודנט כתב לי משהו כזה מאוד זועם, אם הוא לא היה יודע שזה קורס בתכנון ערים, הוא היה חושב שזה קורס בפמיניזם. ואני קצת בהתחלה נפגעתי, נלבתי, אמרתי למה הוא אומר את הדבר הזה, ואחר כך הבנתי שזה היה שזור בכל ההרצאות. מבחינתי זה היה נושא מאוד מאוד קריטי. ואני רוצה לספר רק על שתי אפיזודות, שתי אנקדוטות מאוד חשובות בהיסטוריה של התפתחות הערים. החלק, הסיפור הראשון על הסוף המאה ה-19 באירופה, בעיקר בערים הגדולות, פריז, לונדון וגם ניו יורק. אך אגב, מ-1863, זה התאריך שמתחילים להכניס אופניים לערים, אבל ב-1890 זה היה השיא של השימוש באופניים ככלי רכב בתוך העיר. ואז לפתע אנשים מתחילות לרכוב על אופניים. זה לא היה משהו שבכלל היה לפני כן, נשים לא הסתובבו כל כך במרחב הציבורי. ובסוף המאה ה-19 נשים עולות על אופניים ומתחילות לרכוב עליהם בכל מקום. ואתם בוודאי מכירים הרבה מאוד יצירות אמנות, הרבה ציירים ציירו נשים על אופניים. והאופנה התחילה להשתנות. היו אז פמיניסטיות שדיברו על השמלות הכבדות והיקרות של הנשים שצריך להתחיל לשנות אותם, אבל הם לא הצליחו, אבל האופניים עשו את זה. כי אי אפשר להתנהל על אופניים עם שמלות ענקיות. זה מצחיק, תסתכלו גם כן מאה ה-19, נשים על אופניים, תראו את התמונות, אתם תראו אותם עם השמלות שלהם, האופנה התחילה להשתנות, והתחיל שיח חדש, על מה זה אישה שהיא אתלטית, היא ספורטאית. לא היה דבר כזה לפני כן. והאם יש דבר כזה אישה שהיא קצת יותר גברית, כי מי שהיא אתלטית, אז התחיל דיון על נשים שהן קצת יותר גבריות, כן, אתלטיות זה ישר התחבר עם גבריות. וירדו על הגברים שנתנו לנשים שלהם לרכוב על אופניים, כי מה, אתה רוצה שתהיה לך אישה גברית בבית? ושם התחיל איזשהו שיח מאוד מאוד מעניין. הדבר בעיניי המדהים הוא, שאז אנשים נכנסו למרחב הציבורי. העיר, הרחובות, התחילו להיות שלהן. וזה סיפור בעיניי חיובי מאוד, וגם מדבר על תחבורה ציבורית למעשה דמוקרטית הראשונה, אחרי הסוסים והקרקרות שהיו לפני כן, היו רק לבעלי אמצעים. הסיפור הזה הוא באמת הסיפור של ארזה, שהיא מספרת על הפרברים האמריקאים, בארצות הברית, בין שתי מלחמות עולם, אז הקימו את כל הפרברים, והפרבר היה באמת מקום בשביל לחיות את החיים השלווים והשקטים, כי הגבר יוצא לעבוד במפעלים, ובעיקר מפעלים לתעשיות צבאיות, בין שתי מלחמות עולם, במיוחד אחרי מלחמת העולם הראשונה, ולפני השנייה הרבה מאוד תעשיות צבאיות, והגברים עובדים במפעלים מושפלים, מתוסכלים, עבודה מאוד מאוד קשה, והם רוצים לחזור הביתה לשקט ולשלווה.
והאישה זה חלק מהבית, והיא צריכה לארגן להם בית שקט ושלב. הסתיימו המלחמות, המפעלים האלה מחפשים מה לעשות עם עצמם, ולאט לאט מתחילים לפתח את תרבות הצריכה האמריקאית. במקום לייצר כלי נשק, מתחילים לייצר מכונות כביסה ומדיחי כלים, ועוד כל מיני, ומקררים, ועוד כל מיני דברים כאלה, כי עודדו באותה תקופה כמובן את כל התושבים, את כל הציבור לרכוש בית פרטי, ומה יכול להיות יותר טוב לתרבות הצריכה מאשר להתחיל למכור כל מיני מוצרים כאלה ואחרים לבתים הפרטיים. וכך מוצאות את עצמן הרבה משפחות שרוצות לקנות יותר ויותר, דרך אגב בשנות ה-30 של המאה ה-20, הנושא הזה של קנייה, רכישת בית פרטי, של אשראי, אז התחיל כל הרעיון הזה של אשראי, להיכנס לחובות, לקנות עוד ועוד, וכך מוצאות את עצמן הנשים, רוצות את כל הפסיליטיז האלה, ואת כל ההטבות שבחיים, וצריכות לצאת גם הן לעבוד. בשנות ה-70 כבר מדברים על 40-50% מנשים שנאלצות לצאת לעבודה, הן לא רוצות, אבל הן נאלצות לצאת לעבודה, כי פשוט המשפחות לא יכולות לקלקל את עצמם יותר. ואז כמובן שהן מתחילות לזייף, לא משנה, תקראו לזה בג'וב הראשון, בג'וב השני, יש פרסומות, זה הכל דרך אגב מכתבים נפלאים של דולורס היידן, שכתבה אותם בשנות ה-80, אני לא זוכרת את הטקסטים, אבל אם תרצו אני יכולה להביא לכם את כל השמות, ואז יש גם פרסומות, זה די מדהים, לנשים שנמצאות בדיכאון, השכונות האלה. השכונות לא עוזרות להן. הן לא עוזרות להן לגדל ילדים. הן לא עוזרות להן, הן לא עוזרות להן כי השכונות לא עוזרות לילדים. אז כשהן לא עוזרות לילדים, אז הן לא עוזרות לאמהות של הילדים. ואין אחריות על בתי ספר, על השיעורים, על החוגים, על החיים של הילדים. הן צריכות לצאת לעבוד, הן צריכות לפרנס, ובעצם הן לא מקבלות שום תמיכה, לא מהסביבה, לא מהמרחב, לא מהממסד, משום דבר. יש פרסומות באותה תקופה לתרופות פסיכיאטריות, לנשים, אבל הן פונות לגברים. אתה לא יכול לשנות את הסביבה שלה, אז לפחות תשנה את מצב הרוח שלה. וזה משהו, דרך אגב, בתקופות האלה התחילו הרבה בעיות בתוך המשפחה. אלימות, גירושים, אלכוהוליזם, הרבה מאוד בעיות בגלל בדידות, ובאמת בגלל שהעול של החיים שהיה בלתי נסבל, נפל על הכתפיים של הנשים. אז אלה שני סיפורים, אחד יפה ואחד לא, על איך עיר יכולה להשפיע בצורה משמעותית על החיים של נשים. אנחנו בעידן חדש, יש עוד הרבה פרקים, אני לא אכנס לזה, יש עוד הרבה פרקים, זה מרתק, אבל אנחנו בעידן חדש, ואני חושבת שבעידן הזה אנחנו צריכים לחשוב על אנשים, כי כשאנחנו חושבים על אנשים, אנחנו חושבים על כולם. על האימהות של האנשים, על ההורים של האנשים, על הילדים של האנשים, וגם על הבעלים של האנשים. או על בני הזוג, לא חשוב תקראו לזה איך ש... אלה ערים אחרות לגמרי, אלה ערים שרואות קודם כל את בני אדם ואת הצרכים שלהם. אז קודם כל, תודה רבה להקדמה הזאת, היא הייתה מאוד מאוד חשובה, גם היסטורית, גם העניין ההיסטורי, אנחנו כמובן נגיע אל ההצעות היותר מפורטות שלך כמתכננת, ואיך את רואה את הדברים, איך צריך לעבוד תכנון וכן הלאה, ולפני שאני אעבור לתחום שיעל עוסקת בו, שהוא פן אחר של אותו דבר עצמו, אני רוצה רק לומר, אגב, התלמיד שלך שאמר, הסטודנט שלך שאמר את העניין עם הפמיניזם. לפעמים אנחנו מחמיצים, או אנחנו, אני תכף מתחילה כבר כמו מרב מיכאל, אנחנו מחמיצות ומחמיצים את העניין הזה שפמיניזם, שבאמת המהפכה הפמיניסטית היא, מי שהיא אמרה לפני כמה זמן שהיא המהפכה הכי מוצלחת של המאה ה-20, כי היא הגיעה להישגים בלי טיפת דם. בלי שנשפחה טיפת דם. ונכון שיש לה, היא רשמה הישגים מאוד חשובים. אני חושבת שאנחנו היום עומדים בצומת מאוד מאוד משמעותית, מפני שיש החמצה, ולכן יש גם
נסיגה מהפמיניזם ופחד מהפמיניזם בחזרה וכן הלאה. יש החמצה אחת בסיסית, לא מבינים שהרעיון של הפמיניזם היה לשחרר את כולם. לא לשחרר את הנשים לעבוד קשה כמו הגברים, לא לשחרר במרכאות את הנשים להיות כמו הגברים, או כמו שאצלנו זה מתבטא מאוד חזק, כי הם הגיעו סוף סוף לתפקידים הקרביים, שהם נורא רצו להגיע והם יכולות להיות, יש לנו אלופה בצהל וכן הלאה. הרעיון הוא גם, הוא שהמשפחה כולה תשתחרר, שהגבר יוכל להשתחרר מהתפקידים המסורתיים שלו, ושהחברה כולה תהיה אחרת. הדוגמה שהבאתי קודם של שוודיה, היא מבוססת על כך שבאמת שם יש שוויון כזה, שאחרי שכל כך כל כך הרבה זמן, הייתה עדפה מתקנת לנשים בכל התחומים, היום באמת כבר זה באמת מייצג את האוכלוסייה, שזה חצי חצי. ואנחנו בכלל 51%, אם אני לא טועה. אז הדברים האלה של, שוב, אני מקשרת בין מה שענת אמרה, העניין הזה של הפרברים, הפרבר הקלאסי ההוא של שנות ה-60, שאגב מאוד, הרבה מאוד התבטא אחר כך בקולנוע, של שנות ה-70 וה-80, כל הנשים שהיו מדוכאות, הגיעו להשפוז, היו שתייניות, היו אלכוהוליסטיות, היו בעיות מאוד קשות באמת במשפחה, וכמובן לעומת זאת כל הפרסומות שהיו אז, של האישה המושלמת שגם הופעה וגם נהדרת וגם תמיד מסורקת כמו שצריך ומארחת בבית וכולי, והבעל שלה עושה קריירה, וכל הדבר הזה התפורר ונפרם, וכמובן ב-2008 בכלל בארצות הברית כל הדברים האלה נפרמו. בישראל כל העסק הזה הוא קצת אחר, אבל כאן אנחנו גם בפיגור מסוים, וזה דבר שדיברנו עליו קודם בקור בחוץ, מפני שתפיסת העירוניות שלנו, התפיסה של מה זה עיר, היא עדיין לא לגמרי ברורה לרובנו, מה אנחנו רוצים מעיר. אנחנו נגיע לזה בשלב הבא. לפני זה אני רוצה לפתוח עוד שביל אחד, וזה ליעל. יש עוד משהו כאשר אישה צריכה לתפקד, או כמערכת, כחלק ממערכת, כחלק מחברה, בתוך עיר, מסתבר שלא סתם כמו שהאמריקאים פנו, חברות התרופות פנו לגברים ואמרו, תן לה תרופה בשביל להרגיע אותה, שלא תפריע, גם הממסד כולו, וגם הממסד העירוני, בהיסטורית התייחסו לנשים כאל דרגה ב', לא הביאו בחשבון שיש לנשים, לילדים, לקשישים, לאוכלוסיות שונות, צרכים שונים. במרכז אדווה מנסים את הדבר הזה להבין, לפענח ולמצוא כלים לעבודה. תודה רבה. אז קצת כמה מילים עליי, אני לא מתכננת ערים, אני סוציולוגית, דוקטורנטית לסוציולוגיה, אמנם נולדתי פה בבת ים, אבל אני באה אליכם היום, כן. אבל כן, זה לגיל לא מבוגר מדי. אז אומנם נולדתי פה בבת ים, אבל אני מתגוררת במודיעין, שזה הקלאסיקה של ראשון מערב, מה שנקרא. והאמת שלא התכוונתי לדבר על זה כל כך, וגם לא עשיתי איזשהו מחקר משמעותי על מודיעין, אבל מהסביבה הקרובה שלי, ומהתחושות שיש לי בשיחות עם נשים מסביבי, אני רואה הרבה מאוד נשים שמבטרות על שוק העבודה בגלל הקונסטלציה הזאת של מודיעין, היעדר תעסוקה מצד אחד, היעדר תחבורה ציבורית נורמלית מצד שני, ועלויות של מסגרות ילדים, מסגרות משלימות. זה באמת... עכשיו התחילו להשקיע בשביל האופניים, אבל זה אין לה... לא נוסעים לעבודה עם אופניים, כן? כי אין מקומות עבודה, אז בשביל הספורט זה אחלה, אבל זה לא, זה לא, זה לא העניין. אז באמת עיר כאילו הכי מתוכננת, אבל בכלל לא מתוכננת. כן, הקניון זה מרכז העיר, זה... אבל אני באמת באתי לדבר פה היום על איזשהו מודל שפיתחנו במרכז אדווה. בעצם במרכז אדווה כבר משנת 97 אנחנו מתעסקים בניסיון להטמיע חשיבה מגדרית גם במדיניות וגם בתקציבים. והרבה שנים עבדנו בעצם מול הממשלה בניתוח של תקציב המדינה ושל חוק ההסדרים, ולנסות להבין איך בעצם סעיפי התקציב השונים
והמדיניות הממשלתית משפיעה באופן שונה על נשים ועל גברים. ובשנים האחרונות פיתחנו מודל מקומי, שבעצם בוחן את השפעות המדיניות העירונית והתקציב העירוני על נשים וגברים, ועל קבוצות שונות בעצם של נשים וגברים, כי אנחנו בשום אופן לא יכולים להתייחס לנשים כמקשה אחת ולגברים כמקשה אחת, כן? אז כמובן לקבוצות שונות, ואם אנחנו מדברים על נערות או על נשים קשישות ונערים וקשישים וכדומה. והמודל הזה הוא מודל בעצם שעובד הרבה על שיתוף פעולה עם קבוצות של נשים, קבוצות מקומיות, ברשויות מקומיות רבות בארץ. אני מאוד שמחה על שיתוף פעולה שיש לנו עם קבוצה של נשים פה בבת ים, שאני רואה חלק מהנשים פה מהקבוצה, בהובלה של ענת לבנת, שהיא באמת בעיניי מנהיגה מקומית מעוררת השראה. ואולי מי שאחר כך תצטרף לדיון ותרצה לספר קצת על הפעולות של הקבוצה בבת ים בהקשר הזה של התקציב העירוני, זה יהיה נחמד. ובאמת המודל הזה הוא מודל דו-שלבי, שבו בעצם בשלב הראשון אנחנו נותנות איזושהי הכשרה וכלים לקריאת התקציב המקומי, להבנה של מה זה ניתוח מגדרי של תקציב, איך בעצם אנחנו מסתכלות על התקציב מפרספקטיבה כזאת שמביאה בחשבון את הצרכים, את הצרכים של נשים תושבות העיר. וזאת גישה שבעצם היא גישה מאוד מאוד ביקורתית כלפי תקציבים וכלפי מדיניות תקצוב. כי בעצם היא באה ואומרת, התקציב הוא לא סתם מסמך שמורכב ממספרים, מהוצאות והכנסות, זה לא איזה מסמך ניטרלי שאפשר בעצם לייחס אותו רק לבעלי מומחיות, רק לרואי חשבון או לגזברים או לכלכלנים, אלא זה בעצם הכלי הכי חשוב שמשקף את סדרי העדיפויות, שמשקף את האג'נדות, שמשקף את האינטרסים ואת הפוליטיקות, ובעצם מראה לנו איך מתחלקת העוגה. וכל הרעיון של להנגיש את הכלי הזה לתושבות הוא בעצם הבסיס. אז זה השלב הראשון. ובשלב השני בעצם הקבוצות של אנשים מחליטות בעצמן מה מעניין אותן לשנות בעיר, מה הן היו רוצות שיראה אחרת. ופה באמת יש לנו טווח שלם של רצונות ושל פרויקטים שקבוצות שונות בארץ מפתחות, אם בתחומי הספורט והתרבות, אם בתחומי תעסוקה, אם דברים שקשורים לנערות. אז אני אתן כמה דוגמאות. אז קבוצה אחת שלנו, זו קבוצה שסיימה את הפעילות שלה אחרי שנתיים בטירת כרמל, קבוצה של נשים שבעצם בנות 40 פלוס, ולא יצא להן ללמוד, לרכוש השכלה גבוהה מכל מיני סיבות, כלכליות, משפחתיות וכולי, והן החליטו שמה שהן רוצות, שישפר את המעמד שלהן בעיני הילדים שלהן, שישפר אולי את היכולת שלהן להשיג עבודה טובה יותר, זה להשלים השכלה. והם הצליחו להשיג סבסוד מהרשות המקומית, כסף שראש העיר נתן להם, ממש ככה, כדי ללמוד לתואר ראשון באוניברסיטת חיפה, בעצם האוניברסיטה אפילו באה אליהן ללמד אותן, וכתוצאה מזה בעצם יש לנו קבוצה של 24 נשים וגברים, כן? גם גברים הצטרפו לזה, ובגלל זה אני מאוד מתחברת לזה שנשים בעצם שהן מייצרות שינוי בקהילה, זה לא שינוי רק לטובתן, אלא שינוי בעצם בקהילה, שהתחילו ללמוד בעצם מכינה לתואר ראשון, וכבר יש נפתחת קבוצה לשנה הבאה, קבוצה נוספת. זה דבר אחד, זה איזשהו צורך מאוד משמעותי שעלה מהקבוצה הזאת. דוגמה אחרת שאני רוצה לתת היא מתחום התרבות, קבוצה של נשים באור עקיבא, שמסתבר שבאור עקיבא יש היכל תרבות, שמי אתם חושבים המבקרים בו? קיסריה. כן. אז אנשים בעצם בקבוצה אמרו, יש לנו פה היכל תרבות מאוד יפה, אנחנו לא נהנות מההצגות שם, בעצם משני טעמים, הם גם הלכו ועשו סקר בקרב הנשים התושבות, והם הבינו שיש שתי בעיות. אחת זה העלויות, עלויות מאוד מאוד גבוהות, והדבר השני זה התכנים. התכנים לא מדברים לקבוצות של אנשים, והן היו רוצות תכנים שיותר מתאימים תרבותית למקומות שמהן הן באו, משפחות שלהן. והתוצאה של הפרויקט הזה זה בעצם קודם כל סבסוד עירוני לסל תרבות שראש העיר החליט לתת. בנוסף, נציגות מהקבוצה הצטרפו לוועדת רפרטואר של היכל התרבות,
הולכת בעצם לקבוע מחדש את, את התכנים, או הן הולכות להיות מעורבות בזה. והם הצטרפו גם לוועדת היגוי נוספת, שבעצם תחפש דרכים נוספות לסבסד את העלויות, כדי שיותר ויותר תושבים יוכלו ליהנות משירותי התרבות האלה. דוגמה שלישית שאני רוצה לתת, היא מכפר קאסם, אבל זו דוגמה שלדעתי אפשר ליישם אותה בהרבה מאוד שכונות בארץ. בעצם קבוצה של נשים שמצביעות על שני דברים עיקריים. אחד, אין להן איפה לעשות ספורט. המקום היחידי שעושים בספורט זה מגרש הכדורגל, אוקיי? זה לא בשביל נשים, אין להן איפה ללכת. הן הולכות בכל מיני כבישים עוקפים של הכפר, מאוד מסוכן, לא בטוח, גם מפחיד, חשוך, אבל שם הן עושות את ההליכות, זה דבר אחד. דבר שני, הן מצביעות על היעדר של מקומות ללכת אליהם אחרי צהריים עם הילדים, אין פארקים. כדי לנסוע לבלות בפארק, צריך לנסוע לראש העין או לפתח תקווה. אין שום פארק ירוק שאפשר ללכת ולעשות, ולבלות בעצם אחר הצהריים כמשפחה עם הילדים. התוצאה של העבודה שלהם, בעצם אחרי פגישות עם ראש העיר ועם מהנדס העיר, הן הלכו ויתרו שטח, שבעצם בסופו של דבר ניתן להם, משהו כמו 5 דונמים שהתחילו לבנות שם מסלול הליכה ופארק. עדיין בבנייה, אבל הן כבר משתמשות בו כמסלול הליכה. אז אלה כמה דוגמאות קטנות, אבל בעצם אני חושבת שמדגימות לנו כמה דברים. קודם כל, כשנשים רוצות לעשות שינוי, הן עושות אותו, כן? הן מקדמות אותו, הן עושות את זה ככה. גם הן בתחילת הדרך היו מאוד סקפטיות לגבי היכולת שלהן לשנות. ובאמת השינויים שהן עושים, וזה חשוב להדגיש, מיטיבים עם הקהילה כולה. בסופו של דבר, השינוי הוא טוב גם לילדים, גם לגברים וכולי. אני חושבת שאת עלית באמת על הדוגמה האחרונה של כפר קאסם, דווקא הייתה לדעתי הדוגמה הכי מאירת עיניים מבחינת אפילו הפוליטיקה של הערים. מפני שזו לא סתם מעורבות של נשים, ויש לנו גם דוגמה כזאת בקהילת גורדון בבת ים, זה לא סתם שיש כמה נשים שדוחפות, אלא זאת הדגמה יוצאת מן הכלל לאופן שבו עיר פועלת באופן דמוקרטי. גם העניין של אור עקיבא עם היכל התרבות. בעצם מה שזה אומר שיש כאן יותר דמוקרטיזציה של העיר, וכשאנחנו הלכנו ממגדר, מהעניין של הצרכים של אנשים, לדבר שהוא הרבה הרבה יותר מהותי לכולם, והוא המעורבות או האופן שבו האזרח בכלל יכול להשפיע איזה עיר באיזו עיר הוא יחיה. אבל מכאן אני רוצה מהנקודה הזאת לקפוץ חזרה לעניין של התכנון. עינת, עוד לפני שנגיע למשהו אחר שזה מעורר באמת העניין של עד כמה נשים מעורבות יותר היום בשלטון המקומי, וטוב שהן מעורבות בשלטון המקומי וכן הלאה, מה זה דורש? נשים את זה בסוגריים ונחזור על זה. הייתי רוצה כאן בדיוק להיכנס לעניין של התכנון. הדוגמה של מודיעין, למשל. אין לי ספק שמי שתכנן את מודיעין לא היה בראש שלו בכלל איך אנשים יחיו שם. אני הייתי רוצה לבקש ממך שתתני לנו איזה מין שיעור קצר כזה, של מתכננת, פה כן, הכובע של המתכננת. איך מתכננים ומה הדגם, מה המודל שאת רואה ומה הוא נותן, מה הוא כן נותן לחיים טובים יותר לנשים. אני סיימתי, כשסיימתי את התואר הראשון בטכניון, הקורס האחרון שלקחתי, זה היה קורס של מעמד האישה. שבכלל לא היה קשור כמובן לא לפקולטה וכלום, אבל היה איזה מין קורס איזוטרי כזה באיזה לא יודעת מה, והחלטתי שאני רוצה ללכת ולהבין מה קורה, וביקשתי מהמרצה לעשות עבודה על אדריכליות נשים, אדריכליות מתכננות נשים, אמרתי אוקיי, סיימתי את התואר, הבנתי, קיבלתי מקצוע, תודה רבה, עכשיו אני רוצה להבין מה אני באמת שווה. וזה היה מדהים כי בלימודים כסטודנטים בתקופה שלי, וזה היה לפני 20 ומשהו שנה, 25, היינו בערך חצי חצי, אחר כך כשיוצאים, מסיימים את הלימודים, אז כאדריכלים, אדריכליות מתכננים זוטרים,
זה נשאר חצי חצי, ולאט לאט הנשים עוזבות, כי מדובר על עבודה מאוד מאוד קשה, המון שעות, מאוד לא מתגמלת, בסופו של דבר, כשיש שני ילדים, צריך גן וזה, וצהרון, ועוד כמה קשקושים, אז כבר חבל, אין מה לצאת מהבית, חבל על המאמץ. ואחר כך עצמאיות, זה היה, אם אני לא טועה, משהו כמו 10-15% לעומת 85, 55. ואחר כך בדקתי גם את המשרדים של המתכננים הבכירים, אלה שבאמת משפיעים, שקובעים, אז איפה שהיו נשים, הם היו בדרך כלל עם בני הזוג שלהם. כלומר, אם תסתכלו על ה... ככה תעברו על ה... רשימה של המתכננות הרציניות בארץ, סתם עדה קרמי עבדה עם קרמי אח שלה. ברכה חיותין עבדה עם בעלה. כלומר, תמיד היה שם הגבר של... לא משנה שיכול להיות שהן ניהלו את זה, והן, הם היו המוח, הם היו הדרייב, הם היו הכל. אבל תמיד היה... עכשיו, לא מצאתי שם של אישה אחת שהייתה עצמאית עם משרד מוביל בארץ, בלי מישהו. המגזר הציבורי... הרבה פעמים, בגלל התכונות המצוינות, אגב, של נשים, שהן מאוד מאוד מסורות לעבודה, מאוד נאמנות למקום העבודה, מוכנות להקדיש הרבה, והן מאוד יסודיות ומאוד, גם בדרך כלל, אני לא שמעתי על מקרים יוצאי דופן, אבל בדרך כלל גם יש להם יושר בולט מאוד בעבודה, זה תכונות ידועות, יש על זה מלא מחקרים, וגם בגלל שיש יותר ביטחון תעסוקתי, או לפחות היה, וגם שכר הרבה הרבה יותר נמוך, נשים עובדות יותר במגזר הציבורי, ואם את מדברת על משרדי התכנון הגדולים, גם במשרדי התכנון העירוני הגדולים, הדוגמה שהביאה על, שעינת הביאה על גברים ונשים שעובדים ב... בזוגות, עדיין די תקפה. אני לא מכירה משרד תכנון ערים גדול שעומדת בראשו אישה, אבל בואו ניתן לעינת להמשיך את התזה. ויש, אני חושבת, עוד דבר, הנושא הזה של קידום. במגזר הציבורי, נשים מגיעות לתפקיד מסוים והרבה פעמים טוב להן שם. והרבה גברים שאני מכירה שהיו במגזר הציבורי רק חשבו איך מפה הם מתקדמים הלאה. וזה משהו שקשור לאיזושהי אמביציה, שצריך אולי להחדיר אותה אצלנו אנשים קצת יותר, אני לא יודע. אבל באמת במגזר הציבורי אני מכירה אישית, הרבה מאוד נשים נפלאות, שחברה מאוד מאוד טובה, שלא היה לה לאן להתקדם. פשוט תקועה המון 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 שנים, וקיבלה את זה. אז זהו, אז עכשיו בנוגע לתכנון עצמו, לפני כמה שנים ניגשתי לאיזושהי תחרות שהייתה של המשרד להגנת הסביבה לבנייה ירוקה, איך אפשר לבנות היום בנייני מגורים, מגדלים שהם יותר סביבתיים, sustainable, וזה היה פרויקט מאוד מעניין, כי נחלטתי לא להיצמד להנחיות של התחרות, עשיתי משהו אחר לגמרי, החלטתי שלא מעניין אותי, אני עושה משהו קצת שונה, והאמת שזכיתי בפרס, הם אפילו פתחו קטגוריה, כי הם לא ידעו איך לתת את הפרס. זה באמת סיפור מעניין. השורה התחתונה היא שכל מה שהעסיק אותי, זה איך לוקחים היום את כל המגדלים, האפורים, המשעממים, המאוד לא ידידותיים לסביבה, והעוד יותר לא ידידותיים לבני אדם, לקהילה, איך הופכים אותם להיות גם ידידותיים לסביבה, וגם ידידותיים לקהילה ולמרחב הציבורי. זה לא תמ"א 38, הלוואי אולי בעוד 100 שנה, אז כן, ברור, אבל... וזה היה די מדהים, כי הפרויקט הזה אחר כך התפרסם בחול, התפרסם באנגליה, התפרסם בפורטוגל, בארץ, אין לי מי לדבר, למרות שהצגתי אותו בהרבה מאוד רשויות, אבל אני אספר לכם מה ניסיתי לעשות שם, וזה, אני מדברת עכשיו כמתכננת. למשל, קומת הרחוב היום, שהיא משמימה, אני מראה הרבה פעמים צילומים של מגדלים כאלה, עם המגרש חנייה, ומה המקום הכי מרגש שיש במקום הזה, מקום המפגש. לא, הצפרדע של פח האשפה, זה פחות או יותר, זה ה...
מרכז. הלכתי, הסתכלתי, צילמתי, ואיפה את רואה אנשים, או נכנסים ויוצאים באמת בלובי, אבל הם לא נשארים שם. המקום היחידי שמגיעים אנשים זה הצפרדעים. ובעצם כל המטרה שלי הייתה לראות איך הופכים את המרחב הזה, המשמים מתחת למגדלים, למרחב פעיל עם הרבה שימושים מעורבים, ולא רק מסחר, ולא רק בתי קפה, יש לי כל מיני מאבקים כאלה שאני עושה, וכולם אומרים לי, תגידי, כל זה בשביל בתי קפה? לא, לא, זה לא כל כך העניין של בתי קפה, אבל זה העניין שמתחת לבית צריך להיות הכל. ואחד הדברים שאני עשיתי מאמץ מאוד גדול, ואני עושה עדיין לקדם, זה שלמשל, מתחת למגדלי מגורים, יהיו בסך הכל 2-3 קומות עם חללים, שהם גמישים לכל מה שלא יהיה. אם אני רוצה, ואני דרך אגב חיפשתי מקום לפתוח את הסטודיו שלי, אז אין כל כך איפה לפתוח, ואני הייתי נורא שמחה שהוא יהיה מתחת לבית, כי כשהילדים שלי חוזרים מבית ספר, אז הם יוכלו לדפוק על הדלת, אפילו שלא לא חייב להיות ממש מתחת לבית, שיהיה בהמשך הרחוב, שיהיה בכל מיני מקומות, אבל הם יאספו אותי בבית ספר, נלך, נוכל אולי צהריים ביחד, נעשה הפסקה של שעה, ואני אראה אותם וכולי, ואחר כך כשסיפרתי, כל הפרויקט שלי היה איך לקחת את המגדלים האלה, ולהלביש עליהם מין מעטפת כזו, שגם תייצר עוד מגוון רחב של אפשרויות, לכל מיני שימושים שאני לא, אולי לא יודעת אפילו להמציא אותם. אני לצורך העניין הופעה נפלא, ונורא נורא מתחשק לי לפתוח קונדיטוריה קטנה. או אני לא יודעת, אני אוהבת להתעסק עם בגדי יד שנייה, או אני לא יודעת, מה זה משנה, כל אחד, ואז כשסיפרתי את זה, אז גברים קפצו, אמרו, רגע, אבל גם אני רוצה, אני, יש לי משרד ראיית חשבון, אני הייתי מת שיהיה לי את המשרד הזה מתחת לבית, ואז אם היה את המשרד הזה מתחת לבית, או בהמשך הרחוב, אז יכול להיות שאפשר היה להסתפק רק ברכב אחד למשפחה, לא צריך את שתי מכוניות, ואולי היינו עומדים הרבה פחות בפקקים, ואז אולי היינו יכולים לעבוד קצת פחות שעות, או להיות פחות שעות, יותר שעות בבית, ולעשות הפסקות, ובאמת להיות עם הילדים בכמה שעות. וזה שינוי שהוא בכלל בתפיסה של אורח החיים, וזה כולו תכנון של בניין, זה לא בניין, זה הרבה מעבר לבניין, זה תפיסת עולם שהיא שונה לגמרי, שלא רואה רק נדלן, ולא רואה רק ארנונה, ולא רואה רק בטבעות את השימושים האלה, כן, אם זה צבוע כתום, או צבוע צהוב, או צבוע חום. לא, זה משהו שמדבר על מרקם של חיים, של מה אני עושה ב-7 בבוקר, מה אני עושה ב-9 בבוקר, מה אני עושה ב-12 בצהריים, מה אני עושה ב-4 אחר הצהריים, ובעצם עם כל הדברים שאני צריכה לעשות בחיים שלי, כמעט כל, בואו נגיד 80-90% מהדברים שאני צריכה לעשות בחיים שלי, אם הם נמצאים במרחק הליכה, ברחוב, בכמה בלוקים מסביב לבית שלי, אז כל החיים של כולנו יתחילו לראות אחרת לגמרי, אנחנו נחסוך הרבה מאוד כסף, אנחנו נוכל לחסוך, אנחנו נשנה את כל המצב של זיהום האוויר, המכוניות, והחיים הרבה יותר רגועים, הרבה יותר באיזי. וזה בעיניי הדבר המשמעותי ביותר, כשאני מדברת היום על בית ספר שצריך להיות הרבה מעבר לרק בית ספר שנועל את השערים שלו, והוא צריך להיות בלב של שכונה, וכל השכונה צריכה להיות מרושתת ככה שילדים יוכלו לרכוב על אופניים או ללכת ברגל ולא לפחד, וההורים לא יפחדו, לא ידאגו להם. זה בדיוק העניין הזה, שהעיר מבחינתי צריכה להיות ההמשך של הסלון של הבית. העיר היא ההמשך של הבית שלי, היא הסלון האמיתי של הבית שלי. הסלון הוא מקום בעיניי חסר משמעות, זה היום לצערי הרב כל השכונות החדשות האלה שמקדמים בחיפה, אני תמיד צוחקת שמה שצריך שם זה שני מקומות חנייה, ממד, וכמובן טלוויזיה, אני לא יודעת כמה אינצ'ים, אבל 2000 אינץ', בשביל בסוף היום להיכנס זה, וכמובן להסתכל בחיים של אחרים, כי אין לך חיים, אז זה בדיוק העניין, אני לא צריך את הסלון הזה, העיר היא הסלון של הבית, וזו תפיסת עולם אחרת לגמרי, וזה אורח חיים אחר לגמרי. אני רוצה להדגים לכם בצורה שהכי, בדיוק
בדיוק, אלה ואני נפגשנו אתמול, פה למטה, היום זה היה? אתמול למטה, ודיברנו על הרחוב הזה. הרוויחה יום בשביל זה. כן, לא יודע מה קורה לכי, זה היה אתמול. אני באמת רוצה להתייחס לזה. ובדיוק זה, היא אמרה, אני שנים גרתי פה למעלה. אני גרתי פה במגדל, ולמטה העסק שלנו היה עסק של מזון, לי ולבעלי, המון שנים. וכמו שאמרת, הקונדיטוריה של השכנים למטה, והמקולת, עדיין השכנה במגדל מפעילה את המקולת למטה. ובאיזשהו שלב, אחרי 20 שנה, הייתי רוויה מהאזור, לא המקום מדהים, ואני נהנית מאוד להגיע למסחר, אבל כבר לא יכולתי לסבול את הבניין. זה הופך להיות סלאמס, זה מלוכלך, זה מסריח, זה לא מחויב המציאות, את יודעת. לא משנה. זה לא מחויב המציאות. אבל המודל הזה... המודל הזה קיים. המודל הזה הוא בדיוק המודל... מי שיכול לצאת מפה, מי שיכול לצאת... אבל זה מודל של פעם, זה לא מודל שבונים היום. היום כבר לא מתכננים ככה. אפשר זה, היה... לא, את, מה שאת מדברת זה לחזור למודל הזה. נכון. זה לחזור למודל הזה. זה לחזור למודל הזה כאשר הבניין, הזה, כן. באמת חלק מהתושבים, הטריטוריה המסחרית והסביבתית, הם חיים, הם נושמים, והם... טוב, כן, אנחנו... באמת לא הייתי חרכב אף פעם. אני יכולה להגיד לך אבל באותו אוויר, באותו... אני רוצה להגיד שני דברים באותו אוויר. אני, שמי זיווה, אני פעילה ב... קהילה פה קרוב בשכונה, שבאמת מנסה להחזיר את האנשים, דמיד אומרת להחזיר את האנשים לשכונה. ואני קוראת לזה שכונה, אני אפילו לא קוראת לזה בכל מיני מושגים אחרים. זה כמו להביא אנשים למרחב הציבורי חזרה, לגינות, ולעסקים קהילתיים. אנחנו נסים עכשיו לקדם איזושהי פעילות של עסקים קהילתיים, כי כשאתה קונה בעסק הקהילתי, יש מחויבות אחרת, יש שיח אחר. ואני אומרת שוב, אני מאמינה, שוב, אני אומרת שזה דורש הרבה כוחות מצד התושבים להחזיר את השכונת חיים הזאת שבה כל אחד מעורב. וזה לא פשוט דרך אגב, זה לא פשוט, כי אתה נמצא בתרבות של... אני מה יוצא לי מזה, ולמה, וכל אחד נכנס לתוך בית. אני יכולה להגיד לכם אבל מחוויות שקורות לנו בשכונה. זה אפילו מתחיל במרק שכונתי פעם בחודש. מרק שכונתי פעם בחודש, בבחירות האחרונות, אחרי באמת סשנים, כמה סשנים, אני למשל פעם ראשונה טעמתי מרקים מתרבויות אחרות. חבר'ה, אתם יודעים, אני באה עם כאלה, כל מיני... טוב, מרק פרסי זה ברור שיהיה טעים, ומרק גרוזיני ברור שיהיה טעים, אני רוצה להגיד לכם, בושט יכול להיות מאוד טעים, ממש. וכל מיני פעילויות כאלה שמביאות גם לאיזושהי, את יודעת, שיח והכל. ואני חושבת שאחד הדברים, כשדיברתם קודם על תכנון ועל מרחב ציבורי ועל מגדר, אחד הדברים שעשה לי ככה וואו אחד מלבד הקורס שאצלי עשה מהפך, לא טוב בחיים בנושא מגדר, כי אני כל היום עכשיו מסתכלת מגדרית, זה היה דווקא סרט שנקרא וואג'דה, סרט, סרט של, כן, כן, סרט, סרט ראשון שאישה סעודית עושה, ומה שהדהים אותי בסרט הזה, ומה שאפשר לי שם, כי שם מראים מה הקשר בין מעמד האישה, לבין מה מותר לה לעשות במרחב הציבורי, מגיל ילדות ועד ההמשך. למה אני אומרת הסרט הזה ככה? אני לא יודעת סטטיסטיקות כמה מסיימות מתכנתי, אני מסתכלת על מבחן התוצאה. וכשיצאתי מהסרט הזה, השאלה הראשונה ששאלתי את עצמי, טוב, ברור שאני לא בערב הסעודית, בסדר? אבל בוא נראה עכשיו כמה אני ברצף. בוא נראה מה יש בסביבה שלי שכן מתייחס לצרכים שלי כאישה או כהורה, כן? בלי להוריד שום אחריות מהצד ההורה האחר שנמצא בבית. ואני אומרת הרבה פעמים, צריך ללכת על זה מהמבחן כבר, קודם כל מהתוצאה, ולנסות להשפיע דרך קהילה. כי אני מאמינה שהקהילה תוכל לשנות את, את השפה הפוליטית. אני מאמינה בזה. זה קשה, זה תהליך, זה ארוך. אפשר. אני יכולה להגיד לך שגינה, אני רק אגיד ככה לסיום, יש לנו גינה בשכונה שלנו.
כלכלית היא גינה שאין באזור בה הרבה ילדים. כל פעם שהייתי באה לעירייה והייתי אומרת, אני רוצה שנשפץ את הגינה הזאת כדי שילדים יבואו לגינה. כי אין להם לאן להתאגד, אין להם לאן לבוא. הם רוצים, הם לא יכולים לבוא, הגינה הזאת מאוד מוזנחת. אמרו לי, תשמעי, אחת את צודקת, גינה מאוד יפה, באמת גינה מאלפת בצד הטבעי שלה, לא מעניינת, משעממת, מלוכלכת, הכל. אבל כלכלית לא כדאי לנו. אמרתי, למה כלכלית לא כדאי? אמרו לי, בואי נעשה חשבון כמה ילדים יש בשכונה, כמה תושבים יש בשכונה. בואי נשקיע בגינה ליד הים, שם מגיעים יותר, שם יגיעו יותר. ולקח הרבה זמן להגיד, תקשיב, אתה רוצה שתהיה פה קהילה חזקה, אתה רוצה לשפר את התשלומי, אפילו הארנונה שאנשים ישלמו, בוא תיתן להם להרגיש, וזה הלך קשה, 3 שנים. כשדיברתי על תכנון, איך הוא משפיע על הקהילה, אז אני רוצה להגיד שהוא גם משפיע על הכלכלה, ואת בעצם פתחת את הפתח לעניין הזה, כי אם למשל בתוך השכונות המשמימות האלה כן היו הרבה עסקים קטנים של אנשים, אז הייתה מתפתחת יזמות, כי אני מכירה הרבה מאוד, גם גברים וגם נשים, שנורא חולמים לעשות משהו, נורא חולמים לפתוח משהו, חולמים להקים משהו, אבל זה, מה, איפה הם יתחילו בצד השני של העיר, וזה, וסחירות, ועניינים, והם לא זה, והרעיון מת עוד לפני שהוא נולד, ולפעמים כשיש את האמצעים, כשיש את הדברים הם נגישים, והדברים הם פשוטים, אז באמת יש הזדמנויות, ואז יש, היזמות תתחיל להתפתח. עכשיו, הרעיון הוא בסופו של דבר באמת לעודד את הכלכלה הקהילתית ולהשאיר את הכסף במשפחה, ככה אני קוראת לזה. אני מעדיפה ואני מקפידה שכל מה שאני קונה, וזה לא משנה אם זה מתנה ליום הולדת של הזה, של חבר של הבן שלי, ולא משנה מה שלא יהיה, אני משתדלת בחנויות שהם, של אנשים שאני מכירה אותם מהקהילה, מהעיר, אני יודעת מי הם. בחיפה, אני לא יודעת, יש איזה 7,000 קניונים ויש בדרך עוד כמה, זה לא מספיק, יש לנו 0.5 קילומטר רבוע עם 4 קניונים. ועכשיו עם האצטדיון ליד, והאצטדיון ליד, אחד מת, אחד חצי מת, אחד גוסס, אחד זה, ועכשיו הולכים להקים אחד חדש, הם פשוט מתגו אחד כקניון סיני. כן, יש עכשיו מתגו כקניון סיני, עכשיו זה הורג אותי, כי הרי כל הקניונים הם סיני, כאילו, בקיצור, ואז מה? וזה, אוסרים עליי להגיד את זה שחס וחלילה, אבל כאילו מה, אנחנו צריכים עוד חנות פוקס עם עוד גופיות מסין ב-1990? כמה? והתחיל בהרצאות וגם עם הציבור, כשאני מדברת על הדברים האלה, זאת אומרת, כן, אבל בחנות של נגיד, לא יודעת, מעצבת תיקים שסיימה את לימודי, לא יודעת מה ויצו וזה, והחליטה שהיא פותחת, אז זה יהיה יותר יקר. בסדר, נכון, זה אולי יהיה יותר יקר, אבל אולי אנחנו גם נקנה קצת פחות, וגם, שוב, אנחנו בסופו של דבר שומרים את הכסף במשפחה. וזה משהו שהוא מאוד משמעותי, כי כל הקניונים האלה בסופו של דבר לוקחים את הצמיחה הכלכלית, בורחת החוצה ובורחת לכל מיני תאגידים, ובורחת לכל מיני אנשים מליינים שגרים בערים אחרות, אצלנו בעיר, אפילו במדינות אחרות. למה החדש מאוד משמעותי גם, לא, רגע, למה הוא משפיע גם על הוותיק? כי ברגע שאת לוקחת אלפים ועשרות אלפים, של תושבים ותושבות ומוציאה אותם החוצה, אז גם הלב העירוני שפעם חי טוב מתרוקן ונהיה מוזנח, ואז המגדל מדרדר ואין מה לעשות, עיר בכלל, אנחנו כולנו צריכים תחזוקה כל הזמן, אנחנו יודעים שאנחנו מתחזקים את הבתים שלנו ואת עצמנו, ואנחנו צריכים לתחזק את המקומות שבהם אנחנו גרים, עכשיו ברגע שאת לוקחת מסות של אנשים, ואת שולחת אותם חוצה, אז זה בלתי נמנע, כל המרכזים הולכים ומדרדרים, ואז מה קורה? במקום לחשוב איך להביא דווקא, וזה מקום לדיור בר השגה, וזה מקום שהיה יכול דווקא לחבר'ה צעירים, שלא יכולים לחיות רק בתל אביב, זה בדיוק המקום לכל הערים, לבוא ולקבל מעבר לתל אביב את החיים העירוניים האלה, לא כולם, דרך אגב זה לא מתאים לכולם, יש אנשים שיכולים להגיד, אוקיי, בתקופה הזאת של החיים זה בדיוק מה שאני, שטוב לי, ובתקופה הזאת, אני, לא רוצה, אני צריכה שקט, אני רוצה, עכשיו, גם כשמתכננים שכונות, וגם כשעושים את זה, לא כל רחוב צריך להיות כזה, את יכולה לבחור, מי זה שאלת, מי זו,
לחיות בשני רחובות מזה, אז יש רחוב שהוא קצת יותר שוקק, ורחוב אחד ליד הוא קצת פחות, ושלושה רחובות, זה כבר שומעים את ציוצי הציפורים, אז זה בסדר גמור. שיתופי פעולה עם, עם קבוצות, עם קהילות שכבר קיימות, שכבר עובדות, עם מועצות נשים, מנהלי נשים, שכבר עשו איזושהי עבודה, כן? אבל יותר חשוב, אני חושבת, וזה מה שהמרכז עושה, וזה מה שזיווה אמרה. קודם כל, להביא את העוגה לשולחן. קודם כל, בואו תכירו ותרכיבו משקפיים שהם משקפיים שמסתכלות אחרת ממה שאורגלנו, ממה שהבניות שלנו דורי דורות לקחו אותנו. היום אנחנו מרכיבות, וזיווה אישה נאורה, היא עובדת בבנק, והיא דוגמה מצוינת, כי היא אומרת את זה כל הזמן, והיא אומרת, באתי לקורס, וואלה, ולא ראיתי שום דבר, היה לי עד עכשיו חושך, עכשיו אני רואה דברים אחרים, וזה מתחיל מכאן, זה נקודת הזינוק הטובה. לקחת, קודם כל להגיד, הנה תראו משהו אחר, ואחרי שראינו משהו אחר באפשרות הזאת, לקבל ולקבל יותר מידע, על איפה אנחנו בעצם, מה קיים היום? וזאת נקודת התחלה מצוינת, וזה מה שמרכז עושה בכל הארץ, המרכז הדבר, ואיתו אנחנו מתחילים לנוע בקרקרה שונה לחלוטין, לגמרי אחרת. אולי אני קצת אפרט גם על זה, אנחנו בעצם מתחילות מרמת המאקרו, מהרמה הלאומית, ולוקחות כל מיני תוכניות, הפחתת מיסים, קיצוצים תקציביים במשרדים ממשלתיים, הפרטות, ובעצם מראות את כל ההשלכות, ואנחנו יורדות לרמה העירונית. ברמה העירונית אנחנו מדברות על תקציבי רווחה, ואנחנו מדברות על תקציבי ספורט ותקציבי תרבות, וכל מה שבעצם העיר אחראית עליה, ולומדות באמצעות כלים, חלק מהם כלים עדכניים בעולם, שהם כל מיני מודלים של למדנו עם השנים גם מהם. אז כשאנחנו רואות שורת תקציב, הדבר הראשון שאנחנו עושות זה הולכות לספור. אנחנו הפכנו להיות סוג של סופרות. למשל, אם יש שורת תקציב שמיועדת למועדוני נוער, נגיד, למועדוני נוער עירוניים, זה סוג של פרויקט שעשינו עכשיו בתל אביב, שזה מועדונים שיש להם ברמה הקהילתית משמעות הרבה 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 יותר רצינית, דווקא בשכונות במעמד סוציו-אקונומי נמוך, יש שם פונקציה ממש משמעותית למועדונים האלה, כי אין אלטרנטיבות מעטות. אז אני רואה מועדוני נוער, אני ישר רוצה לדעת כמה בנות וכמה בנים מגיעים אליהם, משתמשים בהם, ואחרי שאני מאתרת איזשהו פער, ובדרך כלל אני מאתרת איזשהו פער, אני הולכת לבדוק את הצרכים. למה בעצם בנות באות פחות, או למה בנים באים פחות? והאיתור צרכים הזה נעשה באמצעות דיאלוג מתמיד עם הקהילה, גם עם בני הנוער עצמם, אותו דבר, אותו דבר. גם עם בני הנוער עצמם, אבל גם עם המדריכים שלהם. אז פה זה מקרה שדווקא לא, כשספרנו, דווקא זה לא הייתה תוצאה מובהקת. הסך הכל הכללי היה די דומה, בנים ובנות. היו מרכזים שהיו בנות יותר, היו מרכזים שהיו בנים יותר. זה לא היה לגמרי ברור. אבל, אז שוב, אז אני אומרת, אז הלכנו לעשות את הבדיקה הצרכים הזאת, הלכנו לבדוק מה קורה. ועשינו, התחלנו משאלונים שבנינו למדריכים דווקא, כדי לנסות להבין עם מה הם מתמודדים. ועלו כל מיני סוגיות, שהסוגיות שהן קצת בפריפריה, הן פחות משמעותיות מהסוגיה המרכזית שעלתה ולא ציפינו לה בכלל, זה סוגיות של פעילויות שונות שבנות היו רוצות, אזורים שהם לאו דווקא בטוחים להגיע, סביבה בטוחה להגיע אליהם, וההורים לא תמיד מרשים ללכת לבד בשעות כאלה, אבל הנושא הכי משמעותי שעלה, וזה לקח את הפרויקט הזה למקום אחר לגמרי, זה ההתמודדות הבלתי אפשרית של המדריכים, והיעדר הכשרה רצינית ונורמלית, להתמודד עם כל מיני סוגיות של מיניות בהתבגרות, של הטרדות מיניות, קושי לתת מענה מיידי, אין איזושהי סמכות שהיא קבועה ואפשר להתייעץ איתה, עובדת סוציאלית קהילתית שאפשר להתייעץ איתה באופן קבוע ובמהירות, ואז בעצם הבנות לא מתלוננות חלק מהזמן, וזה הופך את ה... ושמענו באמת סיפורים מאוד מאוד קשים, על דברים שמדריכים לא יכולים להתמודד איתם. וזה לקח את הפרויקט למקום אחר לגמרי. התחלנו מלספור, וגילינו צורך ממש רציני בהדרכה והכשרה של מדריכים, ובעצם תוצר ביניים של הפרויקט הזה היה להכשיר אותם. עשינו יום למידה. אבל באופן עקרוני, גם הפרויקט שאנחנו עושים, לא תמיד התשובה היא ברורה. זאת אומרת, אם למשל היום בהיכל התרבות אנחנו הבאנו נתונים שרוב הנשים משתמשות בהיכל, זאת אומרת, רוב ההצגות נכנסות נשים.
זה עדיין לא נותן את התשובה בעצם, למה זה קורה, למה פחות גברים, למה יותר נשים, זה עדיין אין, לפעמים צריך לחפור, לחפור אליי, אולי בגלל שיש שם מנהל אחד, או לא יודעת, אז הם יותר, לא, אבל לא תמיד יש את התשובה שהיא ברורה, והרבה פעמים נתקענו בכאילו סוג של צורך, פשוט להיכנס לאיזה דוקטורט שם, לעשות מחקר יותר זה, למשל, התשובה המובהקת של בנות משתמשות במרכז קהילתי יותר מבנים, היא עדיין לא פותרת את, את זה, או בנים יותר. בעצם למה? כי האימהות רוצות שבנות יהיו באיזה חוג, או שהמרכז מציע אירובי ומחול וזה, ושם יש איזה, אז הן מגיעות לשם, זה, עדיין אין לנו את התשובות, גם כשספרנו עדיין לנו תשובות ממש להבין למה, וכמו המגרש הזה בכפר קסם שהוא נטוש שם, אז יכול להיות שאפשר היה להביא למגרש הנטוש הזה גם בנות, אם היו יודעים לעשות ערך, זאת אומרת, לפעמים זה המודעות והדברים הקטנים, הקישור הקטן שיכול לעשות את ההבדל. נשים בעמדות כוח, בעמדות השפעה, בעמדות השפעה, אני דווקא אני מודה שאת רוב מה שלמדתי על תכנון ערים ועל תכנון בכלל, למדתי מאישה שהייתה הרבה לפני בינת שוורץ, הייתה ראש מנהל תכנון ושמה דינה רצ'בסקי, היא כבר פנסיונרית הרבה שנים, והיא עבדה תחת הרבה ראשי שרי פנים, עד שהגיע הוא מהסיירת מטכ"ל אהוד ברק ואמר לה שהוא מבין יותר ממנה, בתכנון, וכמובן חתך כל מיני דברים שהיא עשתה, אבל עדיין העולם הזה בכלל של תכנון, לא רק תכנון ערים, בכלל כל החשיבה הזאת של תכנון לטווח ארוך שהיא בכלל לקויה בארץ, זה שכל ממשלה מתכננת בערך לרבע שעה, למעם אפס הבא, הכי קרוב שיש, כי תכף היא לא תהיה, כל התחום הזה בכלל של תכנון תקציבי, של תכנון ערים, של תכנון מדיניות, אין מספיק נשים. יחד עם זה אנחנו רואים כמה נשים שמחזיקות מעמד יפה בתור ראשי ערים ומגיעות להישגים. מה זה דורש? מה איפה הכשל? איפה היכולות של נשים? ולמה אין יותר? כי יש, כן, בטח שאתה תתמודד, מה אני התמודדתי לרשותי, אני לא בטוחה שיש לי תשובה. אני לא זוכרת מי אמרה את זה, אבל אני חושבת מהפמיניסטיות הראשונות בארצות הברית, אליזבט משהו, מי הוא הקומפניאן הכי חשוב של אישה? האומץ. ואני חושבת שציטוט מקסים, אמרה מקסימה. אני חושבת שבאמת הדבר הכי חשוב שנשים צריכות שיהיה להם צמוד אליהן כל הזמן זה אומץ וכוח לעשות דברים, והאמת היא שלא יעזור כלום, אבל מה שאנחנו עוברות, האנושות לא הייתה קיימת בלעדינו, ובשביל זה רק צריך אומץ, כאילו אין משהו אחר. באמת, אם אני מסתכלת על האנושות, הרי לא הייתה קיימת אלמלא האומץ של הנשים, אז איפה האומץ כשזה מגיע לתחומים אחרים? זה מה שאני שואלת. אני יכולה רק לספר על עצמי, אני לא יודעת לענות על כל השאלות האלה, אני מסתכלת גם אצלנו במועצת העיר, אני ראיתי איך, אני רואה איך מסתכלים עליי בתור אישה, למרות שמצד אחד יש התלהבות אדירה, וזה משהו שאולי באמת כמה ראשות הערים שהיו עד היום בארץ, מהבחינה הזאת עשו עבורי ועבור כל הנשים שרוצות להיכנס לפוליטיקה, עשו עבודה נפלאה. אבל זה לא קל לעכל את זה, אני רואה כמה לא פשוט לאנשים לעכל, ברגע שמעכלים יש התלהבות שהיא סוחפת, והיום יש לנו מטה ענק והמון המון גברים, והנשים הן נורא חזקות, נורא דומיננטיות. אני יכולה רק לספר על עצמי, שאלף התהליך הזה להחליט, לעזוב, אני עדיין עובד במקצוע, ואני גם אוהבת את המקצוע שלי, למרות שיש לי ביקורת, כמו שמרב אמרה, מפה ועד סין, על המקצוע שלי, שהוא הוא עתיק בעולם. באמת. אז אני יודעת שלקח לי כמה שנים טובות,
להחליט שאני עוזבת את המקצוע שלי בשביל לעזור למקצוע שלי. כי אני הבנתי שבעצם בתוך תחומי המקצוע שלי אני הגעתי, מיציתי. והיכולת שלי, בסדר, אז גידלתי כמה דורות של סטודנטים, שהם נורא אוהבים אותי, ועד היום פונים אליי. ואחר כך אני רואה שכשהם יוצאים לשוק, אז הם, כאילו משהו במוח שם נמחק, נעלם, נגמר. עשיתי באמת הרבה, יזמתי הרבה מאוד מפגשים עם ציבור, התחלתי לדבר, ללמד את הציבור החיפאי. היום למשל, כשמדברים בחיפה על התחדשות עירונית, זה מונח שגור. לפני 4-5 שנים אף אחד לא ידע מה זה. אני זוכרת שעשיתי מפגש ראשון עם פעילים מכל השכונות של חיפה, מה זה התחדשות עירונית. הם לא ידעו מה זה. והיום כולם מדברים על זה. אז אפשר לעשות הרבה מאוד דברים, אבל ההחלטה הזאת של ללכת ולעבור לפוליטיקה, לי לקחה משהו כמו שנתיים, ובדרך, אני חושבת, אני פגשתי המון אנשים שהיו עוצרים אותי ברחוב, אני לא ידעתי מי הם, ועד היום אני לא יודעת מי הם, ואומרים לי, אנחנו צריכים אותך בפוליטיקה החיפאית. אנחנו נצביע בשבילך, אנחנו זה, ועצרו אותי הרבה אנשים ואמרו לי זה, ואז הייתי מרימה טלפון תמיד לאיזה חברה, ואומרת, תקשיבי קטע. וצוחקת, ומה הם רוצים מהחיים שלי, ומה לי ולזה, וזהו, ומפה לשם, ואז הלכתי למי שהיום מנהל את המטה שלי, ואמרתי לו, תקשיב, אני חייבת לדבר על זה, כי באמת, כל כך הרבה אנשים ובאים ואומרים, תגיד לי שהרעיון הזוי, בבקשה, תגיד לי שאני צריכה לרדת מזה. אז הוא אמר לי, לא, חיכיתי שתבואי ותגידי לי את זה. טוב, אז ישבנו באיזה סלון אחד, איזה 10 חבר'ה ערב, אמרתי להם, תורידו אותי מהשטות הזאת. לא, אנחנו איתך. וככה זה הלך וגדל וגדל וגדל, ובעצם אולי זה לא רעיון כל כך הזוי, והיום כשאני מסתכלת על איך העיר שלי מנוהלת, אז אני נורא מצטערת, אבל אין להם שום כישורים שלי, אין. הם בטח לא יכולים לעשות את זה יותר טוב, אני לא רוצה להגיד שאני אעשה את זה יותר טוב, אני חושבת שכן, אבל בוודאי לא פחות טוב, וזה משהו שכנראה דורש איזושהי, מה אני אגיד, זה תהליכים לא פשוטים בכלל, ואני מקווה, אני לדעתי, ככל שיכנסו יותר נשים לתוך המערכת הזו, כך רק ייטב לנו ולכולם, כולל הגברים. זו הייתה פה הערה מאוד חשובה על העניין שלא כל קהילה יכולה, ויש קהילות חלשות, וברור, ברור לחלוטין שקהילות חזקות יכולות להשיג הרבה יותר, ואנחנו רואים את זה יום יום. אני, אחת הדוגמאות שתמיד אני מסתכלת בתל אביב, יש את האזור הזה של קריית ספר, שהעירייה רצתה לעשות שם איזה מתחם גדול של בניינים, והתושבים התעקשו, בהתחלה הם רצו בריכה בכלל, ואחר כך הם אמרו, אבל בכל זאת גן, ואני מציעה לכל מי שרוצה טיול יפה בגינה עירונית נכונה, זה קריאת ספר, וזאת אוכלוסייה חזקה. אבל בדיוק התקווה היא שילוב הכוחות, שזאת עבודה bottom up ו-up down. זאת אומרת, העבודה צריכה להיות משולבת. ברגע שיהיו יותר אנשים טובים, אנשות טובות, בפוליטיקה העירונית, ברגע שיהיו יותר נשים עם יכולות, עם כישורים, עם ידע, ועם חשיבה חברתית נכונה, ויוכלו להעצים, ועבודה כזאת כמו שאתם עושות, ומועצת נשים ומרכז אדווה וארגונים וקהילות ושכונות, יעצימו את הנשים ואת בני אדם ואת אזרחי העיר, צריך אבל לא להרים ידיים בכל זאת. אני באה מרמת יוסף, אני גרה שם 35 שנים. האזור הזה הוא משגע, מדהים. והיינו בפרויקט שיקום שכונות, שזיכרונו לברכה הפרויקט הזה, נתנו לנו את האפשרות לעשות הרבה דברים, לשנות, אבל שום דבר לא יצא מזה, כיוון שכל מה שאמרנו שנעשה כך ואולי נשנה ואולי נוסיף ואולי נשפר ואולי נשדרג, תמיד דיכאו את זה, ודיכאו את זה מלמעלה, שזה הפרויקט, מי שהיה אחראי על זה פה בעיר, וזה מי שהיה אחראי על זה בממשלה, ומי שהיה אחראי על זה במשרד הזה או האחר, ובסוף הפרויקט הזה אני באמת. רוצה להיות קצת יותר אופטימית. אני גיליתי
שזה תלוי מה אני מגדירה הצלחה. זה לא עניין הצלחה. של אופטימיות. אני אגיד לכם משהו, אני התחלתי לשנות הגדרות של הצלחה. כי למשל, כשאמרו לי, תשמעו, אם תשאלו את הקבוצה שנמצאת איתי, הם יגידו לכם, כן, הם יגידו לכם, תקשיבו, על מה מדברת? איזה הצלחות? מה הצלחנו? שאחרי 5 שנים שיפצו קצת את הגן? זה, עשינו מרק, מה עשינו? סרט פיצה. אני שיניתי את ההגדרה של הצלחה, מה זאת אומרת? וזה באמת היא שהמציאות הכריחה אותי, אחרת הייתי נשברת. אז אחת ההגדרות היא שאם מדברים על הנושא, זה סוג של הצלחה. קודם כל, אני אומרת לכם שוב, זה סוג של הצלחה. אלה תהליכים ארוכים, נכון, והם מורכבים מהחלטות פוליטיות לא פשוטות, וכוחות אחרים, ונכון, גם בחירות עוזרות. גם בחירות עוזרות. אני לא יודעת לנצל אותם. זה לא סתם, אבל לפי דעתי, שאתם יושבות באיזשהו קוטב. אני חושבת שצריך להפגיש את הקוטב. אני חושבת שכדי שנצליח, אנחנו צריכות נשים חזקות ופעילות בשכונות, אבל כל עוד אנחנו לא נהיה במוקדי קבלת החלטות, כל עוד לא נהיה רוב נשי כמתכננות ערים ובמקומות הנכונים, אז אנחנו יכולות כמו נמלות לעבוד אחד ואחד, זה לא יעזור. אני לא חושבת שיש דבר כזה עיר טובה לנשים. יש עיר טובה, נקודה. אם היא טובה לנשים, היא תהיה טובה לילדים, היא תהיה טובה לבני נוער, היא תהיה טובה לקשישים, היא תהיה, זה עכשיו, כשהיא טובה לנשים, היא טובה לכולם. זו דעתי האישית. כי כשהיא רואה נשים, אז היא רואה גם את הנוער, והיא רואה ילדים, והיא רואה קשישים, והיא רואה נכים, והיא רואה מוגבלים, והיא רואה את כל האוכלוסיות האחרות. מה שקורה זה שעד היום, לצערי הרב, בכל ההיסטוריה של התכנון, מי שתכנן היה העולם הגברי, ואם אני אהיה יותר מדויקת, העולם הגברי הלבן. וברגע שהמערכת תכלול את כל הקבוצות ואת כל המגזרים, ואלה שיש להם יותר ואלה שיש להם פחות, ואלה שהם יותר ניידים ואלה שהם פחות ניידים, זאת תהיה עיר טובה. אבל העניין הוא שיש פה איזשהו כוח, כמו ש-51%, שאם יתחילו לדרוש את הדבר הזה, אז בסופו של דבר העיר תהיה יותר טובה לכולם.